לכל אחד מאיתנו מותר לקום בבוקר ולהגיד, אני מרגיש טוב, אני מרגיש חיוני, אני מרגיש עם תשוקה, אני רוצה לטרוף את החיים. יכול להיות שלחלק מכם אמרו, יכול להיות שתצטרכו לחיות עם הבעיה הזאת כל החיים, או תצטרכו לקחת כדורים כל החיים. יכול להיות שזה נכון, ויכול להיות גם שלא. אתם צריכים לבדוק. אתם צריכים להחליט מי אתם רוצים להיות, איזה בן אדם אתם רוצים להיות. אם אתם רוצים להמשיך ולקטר על זה שאתם מרגישים לא טוב, או לקחת עכשיו את ההזדמנות לידיים. הרבה נשים וגברים נרפאו מסכרת, נרפאו מדלקות פרקים, נרפאו מסרטן בתהליכים טבעיים. גם אתם יכולים, אם אתם רוצים עכשיו להגיד אני רוצה לעשות שינוי, ואני לא נותן בשביל זה 100%, אני נותן 120% כדי לעשות את השינוי הזה, מה שצריך. שמי גיא לוין, מומחה לבעיות עיכול ובעיות כרוניות ברפואת האיורבדה. טיפלתי כבר במאות אנשים, ואני מזמין גם אתכם להתחיל לעשות תהליך.